בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום בעזרת השם תלמוד עשר ספירות שיעור מספר 55 בחלק י"ד בדף היומי, עמודים 1000 תרש א' 1000 תרש ב'. אנחנו נמצאים בעוד קוף צדי א' בעמוד 1000 תרש. למדנו בשיעור הקודם על כך שנאשים דעתן קלה. למה? מכיוון שיש להם רק מחצית הדעת, שהיא יתרה דגבורה. ויש בכך סכנה מבחינת לחם קלוקל. מה זה לחם? ג' הוויות, אור חוכמה. ויש סכנה לקבל אור חוכמה בלי חסדים. וזה נקרא לחם קלוקל. לחם זה מלשון חמימות, מלשון תענוג, שדרך האישה מקבלים חמימות ותענוג, אבל רק של גוף. אבל זה יכול להיות גם, כשזה משולב עם חסדים, זה יכול להיות מחובר עם העליון. לכן אישה צריכה להיזהר בצניעות, אחרת היא גורמת לחטא של גופניות, ללא היתרה דחסד. וזה נקרא לחם קלוקל. הדעת של הזכר היא דעת שלמה. דעת שלמה, אבל חסרה בהערה. אבל מצד הדעת היא דעת שלמה, כי יש לה גם חסדים וגם גבורות. אבל היא חסרה בהשתוקקות הגדולה, ובלי ההשתוקקות הגדולה אפשר למשוך אור גדול. לכן, הזכר מצד עצמו הוא לא פוגם. מה שגורם לו לפגם זה צד הנקבה. דהיינו הרצון לקבל. זה מה שגורם לפגימה. הצד המופשט לא גורם לפגם. הצד המעשי גורם לפגם. הרצון להתפשט ללב, לרצון העצמי, לרצון לקבל, לצד הבריאה שבאדם. אבל צד הבריאה כשמשולבת עם חסדים, שמקשרת לבורא, אז אין דבר יותר גדול מלהשתמש בצד הבריאה. ולכן זה קדושה גדולה, הזיווג. אבל יחד עם זה צריך לראות שהזיווג הזה יבוא בצורה נכונה. הבחינות האלה מתבטאות ברצועה הימנית והשמאלית, של התפילין, שהרצועה הימנית היא נצח שהיא קצרה ולא מגיעה לנקבה, למטה מחזה. מבחינת ההוד, הרצועה השמאלית כן יורדת למטה מחזה, לנקבה. שהיא יורשת, הנקבה את המקום של למטה מחזה. ובזה הגענו לעוד קוף צדי א', ואני קורא למעלה. והעניין הוא, כי יסוד הזכר הוא ארוך ובולט וממשי. והוא מפני שהזכר הוא בסוד החסד המתפשט בתוכו. וריבוי הערת החסדים גורמים שפע גדול ביסוד שלו. הוא בולט לחוץ מרוב הערתו. אבל יסוד הנקבה הוא קצר מאוד. והוא בסוד אוויר וחלל ואינו ממשי. הוא רק העדר הזכר. לפי שהנקבה היא בסוד הגבורות, המתפשטים בתוכה הקנודע. ואין הגבורות מהירות כמו החסדים. הנקבה נקראת חושך. למה? מה, היא דבר לא טוב הנקבה שהיא תקרא חושך? חושך זה לא דבר רע אם הוא בא למקום טוב. ואין בה כוח להיות היסוד של הבולט, ולכן נשאר בסוד אוויר, ולכן נפסק בחזה דזירה אנפין, ולא נתפשט עד היסוד דזירה אנפין, לתקנו בשאר הספירות שבו. נראה למטה, ואחר כך נראה גם בחלק ת' את תשובה ת', ששם גם דיבר מזה, בלוח התשובות, ששם התשובה של המילה בולט,
שאומר שם שהשימוש, השמות בולט ושוקע, משתמשים בהם ביסודות של הזכר והנקבה. אומר, טוב, אנחנו נלמד את זה אחר כך. נראה את קופצדי א' למטה, באור פנימי. יסוד הזכר ארוך ובולט וממשי, והוא מפני שהזכר הוא בסוד החסד המתפשט בתוכו וכו', יסוד הנקבה הוא קצר מאוד ובסוד אוויר וחלל. כך כתוב למעלה, מפרש בעל הסולם. כי מידת הזכר הוא המשכת האור ישר, שהוא עצם אור העליון, כנגד יוסף, כנגד אור ישר, כנגד ההתפשטות ממעלה למעלה, למטה, כנגד האור. ומידת הנקבה היא שהיא נושאת המסך שעליו נעשה זיווג דרכה. בסוד יוסף ובנימין. יוסף הוא כנגד אור ישר, כנגד הזכר, בנימין כנגד הנקבה. אומנם זה נקבה דזכר בנימין, נקבה מצד זעיר אנפין, ולא כמו שחשבה רחל, בן עוני, אלא בן, בן, אבל ימין. ועל כן הנקבה נבחנת לבחינת חלל ובית קיבול על אור העליון המושפע מיסוד הזכר. אז מה הקשר ביניהם, בין הזכר לנקבה? הקשר הוא של משפיע ומקבל. כמובן שבית הקיבול של הנקבה צריך להיות על ידי הדעת הרוחנית, כי גם הזכר, הקישוי שלו בא רק בסוד הדעת. כי על ידי שהיא מכה באור העליון ומחזירה אותו לאחוריו, זאת אומרת, דווקא הבחינה של הנקבה שדוחה את האור, היא מייצרת אור חדש. זאת אומרת, היא לא ניתנת כדבר מובן מאליו, אלא רק אם יש חיבור. נקבה כשרה באה ואומרת לזכר, אם יש חיבור בינינו, אז אפשר שאני אקבל את האור ממך. אבל אם אין חיבור בינינו, אז איך אני אקבל את האור? אני אקבל רק לבחינה הגופנית. זה כמו שרק העיגול מקבל, בלי שיהיה בחינת אור חוזר. הרי צריך לקבל בבחינת אור חוזר. דווקא התחייה שלה, רק את הסיפוק האישי שלה, רק את הסיפוק הגופני שלה, זה מפריד אותה מלהיות לילית הרשע, כמו שלמדנו בזוהר, שלילית הרשע היא יותרת מן הכבד. מה עושה היותרת הזאת מן הכבד שהוא שם הרשע? היא הולכת לזנות עם אנשים אחרים, עם רצונות אחרים, עם דברים חיצוניים, במקום להיות מסורה לבעלה. במה היא מסורה? במה מתבטאת המסירות שלה? אני לא אקבל ואני אעשה את הרצון של היחד שלנו, שהוא מבחינת אור חוזר המלביש, שיהיה חיבור של אמונה. זה תפקיד גדול של הנקבה שיש עליה מסך. כי על ידי שהיא מכה באור העליון, מחזירה אותו לאחוריו, נולד מזה אור חוזר, העולה ומלביש עשר ספירות דור ישר. וכל זה קורה בבחינת הדעת. ורק אחרי שזה קורה, אפשר שיתפשט ממעלה למטה, ונמצא. האור של יסוד הזכר, במידת הבליטה להיותו אור ישר, והאור דה יסוד הנקבה, במידת שקיעה וחקיקה ובית קיבול. כי האור חוזר שלה, הוא הממשיך ומקבל אור ישר. אז האישה היא יכולה להיות אישה חמת מלאה צועה ופיה מלא דם, אם היא לא באה בעניין מסירות. והכל רצין אחריה, אומרים חז"ל. מה זאת אומרת אישה כשק מלא צועה? איך אפשר להגיד ככה על אישה? לא מדובר על אישה גשמית. אלא על מה מדובר? על הכלים דייגולים, על צד הבריאה, על מי שרוצה לפעול את תאוותו,
רק מבחינה גופנית. צד האישה הזאתי, שאדם רדוף, אחרי הצד הגשמי, על זה כתוב, שאישה היא חמת, מלא צועה ופיו מלא דם. איך זה יכול להיות שהכל יהיו רצים אחריה? והחילונים מאוד מאוד קופצים על העניין הזה ואומרים, מה, ככה מתייחסים לאישה? ומה התשובה שלנו? התשובה שלנו היא, לא צריך להתבלבל יותר מדי. האנשים האלה, הם פשוט לא מבינים את התורה, חושבים שהתורה מדברת על גשמיות. אלא מה? שמדובר על אישה שרוצה שהיא יצאנית. ולמה כולם רצים אחריה? מכיוון שהרצון הזה שרוצה רק את הדברים החיצוניים, כולם רצים אחריו. ואם היא לא מקבלת את האור העליון, אז היא הולכת בצורה רעה. והאור דה יסוד הנקבה במידת שקיעה וחוקה עובד קיבול, כי האור חוזר שלה הוא הממשיך ומקבל אור ישר. שימו לב, לא היא בפני עצמה, רק האור חוזר שלה. הוא בית קיבול אמיתי. אם לא, זה בית קיבול שקרי. ויש עוד כאן הבחנה יתרה, כי לפי מידת השקיעה והחושך שביסוד הנקבה, היינו, מה זה השקיעה והחושך שביסוד הנקבה? לפי גודל דחיית אור העליון שהנקבה דוחה על ידי האוביות הכלולה במסך שלה. לא על ידי האוביות שלה, לא מדובר על השקיעה, אלא על כוח המסך שלה. על ידי זה שהיא דוחה ואומרת, אני רוצה מסירות, כמו ששרה עשתה עם אברהם. ומה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם? הרי הוא הזכר, מה הוא לא שולט? לא, כי הזכר לפעמים רוצה רק את הצד הגופני, ומה היא צריכה לעשות? אומרת, לא. איך האישה אומרת, אני רוצה שיהיה יותר רומנטי, שיהיה יותר רגש, שיהיה יותר יחד. וכך היא צריכה לעשות, שזה לא יהיה רק גופני. כל אשר תאמר לך, שרה, דהיינו, מבחינת הדחייה, מבחינת המסך, שמה בכולה? מה זה כל? כל זה צד האור חוזר שלה, שזה צד הזכר שבנקבה. זה ההתמסרות שלה ליחד שהוא רוחני. כמידה זו היא ממש גודלו של האור ישר שהאור חוזר שלה הוא לא מלביש. זאת אומרת, כמה היא יכולה לקבל מהאור ישר? לא לפי מידת ההשתוקקות שלה, אלא לפי מידת האור חוזר שלה, שזה תלוי במסך. כי עוביות מבחינה א', היא קומת זי רמפין, ועוביות מבחינה ב' היא קומת בינה, ועוביות מבחינה ג' היא קומת חוכמה, ועוביות מבחינה ד' היא קומת יחידה. הרי שזה שקוע צד הנקבה וזה בולט. ומידתם שווה ממש, כי אי אפשר לקבל אור ישר מהזכר יותר או פחות מהאור חוזר של הנקבה. שלפי גודלה של השקיעה, איזה שקיעה? שנוצרה בעקבות אור חוזר, שלא חוזר המלביש. כן מידת גודלו של הבליטה. שלא נחשוב שזה לפי גודל העיגול, לפי גודל ההשתוקקות. כי שקיעה מדובר פה על אור חוזר המלביש. אז כן מידת גודלו של הבליטה. ואורך פירושו ירד חוכמה. כי אור החוכמה מכונה ארוך. ובליט פירושו אור ישר. לפיכך, כשאישה תובעת את בעלה למשכב, היא צריכה להיות בצניעות, ברמז. למה? זה חייב לבוא מצד הפנימי, מצד הסוד, ולא מהצד החיצוני. ולפיכך אין מבחינת יסוד אימא מספקת להמשכת היסוד לזעיר אנפין. כמו שלמדנו בעוד קופצדים.
כי מבחינת היסוד זה רמפין היא הפוכה מבחינת היסוד אימא, כמבואר. שיסוד אימא הוא קצר, שפירושו שהיא מכה ודוחה לאור חוכמה, על ידי הערביות שבמסך שלה, זה יפה. שיסוד אימא היא קצר, מה היא אומרת? יש לי את הכוח לדחות את החוכמה על ידי הערביות של המסך. יש עוביות במסך ויש קשיות שבמסך. למה הוא לא אומר שהיא דוחה על פי הקשיות? כי כל הדחייה של הקשיות היא בשביל להשיג את העוביות, שהיא היכולת לקבל בהבנת להשפיע. העוביות שבמסך זה היכולת לקבל בהבנת להשפיע. הקשיות היא הדחייה של ההערה. ויסוד הזירן פינו ארוך. דיינו שיש בו הערת חוכמה. שהיא אור חיה, על כן הוא ראוי להוליד נשמות. אז מצד אחד הוא ראוי להוליד נשמות, מצד שני הוא לא יכול להוליד נשמות, ומה זה להוליד נשמות? התפשוט של אור ממעלה למטה, לגוף. להוליד הבנות חדשות, זה אפשר רק בעזרת אור חוזר, המלביש. אז זה נקרא יסוד זכר ויסוד נקבה. הסבר באמת ממש מופלא פה של בעל הסולם. ההסבר האמת פה מספיק לעומת מה שכתוב. אולי טיפה להוסיף מתשובה ת' בחלק ת' שנקרא בלית ושקיע. שאומר שם שיש בית קצוות רחוקים בעניין העוביות שבמסך. בשעת הזיווג עם אור העליון, אז כשצד הנקבה יש לה עוביות גדולה, היא דווקא יש לה השתוקקות גדולה ליחד, זה נקרא עוביות שבמסך, זה שבח גדול מאוד. כפי גודל העוביות שבמסך, כן הגודל של האורות שבפרצוף. והפוך מקצה לקצה, כשאין זיווג במסך, דהיינו כשזה לא בא לזיווג, בא ליחד לבנות כלי חדש של זיווג, אז דווקא ההשתוקקות הגדולה היא לא טובה. אז נבחן את גודל העוביות למידת הגירעון והחיסרון שבפרצוף. אז כשיש ריבוי אורות, זה נקרא בליטה. זאת אומרת שהאורות בולטים עד שהם גלויים עד שהם בולטים לעיני כל. צמצום האורות מכונה בשם שקיעה. אז מה זה השקיעה הזאתי? שהיסוד אימא היא קצרה. זה צמצום האורות. מה זה קצרה? קצרה בחוכמה. והוא ארוך בחוכמה. אבל זה יתרון שהיא קצרה בחוכמה. למה זה יתרון? כי על ידי זה יכולה לדחות את האור ולהגיד, אני לא מוכנה לקבל את החוכמה, יש לי את הכוח לא לקבל את החוכמה, אלא אם כן, זה במסגרת היחד. צמצום האורות, הוא מכונה שקיעה, שהאורות נשקעו שם במקום הזה, ואין לא תשורנו, כמו שקיעת החמה. בשעת הזיווג, שמידת גודל העוביות, הוא בדיוק כמו מידת גודלם של האורות, זאת אומרת שמשתמשים בעוביות לפי האורות, אז נבחן את העוביות בשם בליטה. למה? כי העוביות נהפכה וקיבלה צורת אור גדול, עד שהוא בולט לעיני כל. בקיצור צריכים לדעת שהזכר והנקבה התנסרו זה מזה. וכל אחד השלים את הצד שלו,
את הבחינת, את מידת הבליטה, לקח הזכר, נסע למסך שלו, מידת השקיעה נטלה נקבה, ונסע למסך שלה, לכותל שלה. והבחינת האוביות המשותפת להם, או היכולת הגילוי המשותף שלהם, זה המלחמה הגדולה שהם תמיד מנהלים, איך להוציא את האוביות הכי גדולה ביניהם ביחד. וצריכים לדעת שמידתם שווה. גם בבליטה וגם בשקיעה. זה מה שמוסיף לנו שם בחלק ת', אבל זה דומה למוד, למה שכתוב פה. אוקיי, אולי די בזה ונמשיך הלאה. עוד קופצה דיבט. וצריכים אנו עתה לבאר איך נתקן היסוד הזה רנפין. כבר ביארנו שהתפארת והיסוד הראשונים שבו נתעלו ונעשו מבחינת הדעת ותפארת. ואם כך, מאיכן נאצל היסוד הזירנפין? אם הוא כבר עלה להיות דעת ותפארת, אז מאיפה יש לי זירנפין יסוד? אבל העניין מובן במה שכתוב למעלה בעניין זיווג עליון דרך, הנקרא זיווג דן נשיקין. זיווג דן נשיקין הוא זיווג להשלמת כלים. שנזדווג לתת מוכין אל אבא ואמא, להוסיף בהם נהי חדשים. מה זה לתת מוכין לאבא ואמא? אור הבשג שמעלה נהי חדשים. שם ביארנו קצת העניין, וכאן נרחיב בו קצת יותר. קוף צדיק ג' כשלושה בחינות יש בערך רנפין. האחת היא, אין לנו קוף צדיק ב' למטה, קוראים את קוף צדיק ג' ואז נקרא את האור פנימי שלו. שלושה בחינות יש בערך רנפין. האחת היא כאשר ראשו נתקנה, לא זקופה ולא כפופה. והשנייה היא כשראשו זקופה מאוד. שאז הדיקנה דילי נגבהת למעלה. עוד פעם, שלושה בחינות יש בערך רנפין, אחת שהיא כאשר ראשו נתקנה לא זקופה ולא כפופה. השנייה היא כשראשו זקופה מאוד, שאז הדיקנה דילי נקבעת למעלה. שלישית היא כאשר כופף ראשו למטה. כי אז דיקנה דילי נשפלת ויורדת למטה עד רשת לזיר רמפין. כמו שהתבהר לכמון. ואז הבבים שהקטע שלהם הוא מן הגרון דאריך. דהיינו מבינה שיצא מראש דרך לבחינת גרון. הנה אז הוא נכלל בכלל רשע דאריך רמפין ממש. ועל ידי זה נעשה להם מבחינת מוכין ומבחינת נאי שלהם החדשים. עד כן כתוב למעלה, קצת סתום למעלה, נראה את ההסבר למטה. קופצת ג' למטה, שלושה בחינות בעריך, אחת הוא כאשר ראשו נתקנה לו זקופה ולא כפופה, השנייה היא כשראשו זקופה מאוד וכל. הג' הוא כשכופף ראשו למטה. פירוש. כי נתבהר לעיל, בעת הזיווג, דנשיקין, עולים אבא ואמא לגר דאריך. וגר דאריך עולים לגר דעתיק. שאז נעשה הדיקנה מבחינת מן. מה זאת אומרת שהדיקנה נעשה מן? שהזיווג נעשה על בחינת המזלה שמקורו בצמצום א', כדי למשוך אור חוכמה הגדול. שעל ידו, על ידי הדיקנה, נעשה זיווג דקומת אב המגולה, דהיינו גרד החוכמה. והנה אז נמצאים אחרי תיקונים העליונים תלויים בלחיים דרוש. דהיינו מזל אחת שהוא מזל ונוצר. שם אתה בבחינת גר. דעתיק, ששם עלה הראש דאריך, ובחינת דלת תיקונים תחתונים התלויים בגוף, רוצה לומר במלכות, דהיינו בגרון דעתיק.
נמצאים אתה במקום אבא ואמא, דיין במקום גר דאריך הקודמים שאבא ואמא עלו לשם. ביחד עם החגה דאריך הם עלו. כמו שלמדנו על זה כבר. אז על, מי, על איזה מצב הוא מדבר? שאבא ואמא עלו לגר דאריך, וגר דאריך עלה לעתיק. עכשיו אבא ואמא נמצאים בראש דאריך, ויכולים לקבל שם את החוכמה. אז הוא אומר, יש להבין ג' מצבים, בראש דאריך. א', הוא שלא בזמן הזיווג. דיין במצב הקביעות של עולם הצילות. זה נקרא שלא בזמן הזיווג. למה אין שם זיווג במצב הזה? אומר, יש. אבל את הזיווג דה חוכמה מדובר כאן. אלא מדובר בזמן הקביעות של הצילות. זה נקרא שלא בזמן הזיווג. כשאז הבבים המלבישים את חגת שלא בלבד. דיינו מפה ולמטה, במקום הגרון, ששם יש להם חסדים מחוסים, אין להם הערת חוכמה, הם עוד לא ירשו את החוכמה לתת את החוכמה על התחתונים. ונמצא אז, אנחנו הכל מדברים מהמצבים של אריך כרגע. ונמצא אז הראש דאריך, במצב של הקביעות, מסתלק מן התחתונים. דיינו לא מאיר הערת חוכמה לתחתונים. שם אבא ואמא. כי הם מלבישים לגוף שלו בלבד, אז הוא לא משפיע מהראש. גם זה נקרא פנים באחור, מור הסתימה לא מתפשט. וזה נבחן שראשו זקוף לגמרי, כלומר שאין לו עסק עם אבא ואמא, המלבישים לגוף שלו ונמצא, ראשו זקופה מאוד. אז זה מצב א' שכתב למעלה, ראשו זקופה, זה מצב הקביעות של עולם הצילות, ערך רנפין לא משפיע לתחתון. אוקיי, מצב הב' הוא בית הזיווג. לא רוצים נהיה חדשים. הוא מוכין דאב לאבא ואמא. שאז יורד הפה, דרך אנפין. ממקום הפה דרדלה, ויורד לבחינת החזה שלו, שנעשה לפה. דחבד שלו, ששם מלבישים אבא ואמא. שנתבהר שם שזה נבחן לכפיפת ראש דאריך למטה ממקומו. מה זה למטה ממקומו? אומר ככה. ערך רנפין עלה למקום העתיק וכופף ראשו למקומו הקבוע שהיה קודם. מי נמצא שם עכשיו במצב הזה? אבא ואמא. אבא ואמא עלו למקום הזה והוא עלה לעתיק, אז הוא כופף ראשו למטה למקומו הקבוע ששם נמצאים אבא ואמא ונותן להם על ידי כפיפת ראש. כי מקום הראש דאריכו אתה בגר דעתיק, והוא כופף ראשו להתלבש במקום אבא ואמא. שום מקום עדה לתיקוני דיקן התחתונים התלויים שם בגרון. שאלה ונעשה אתה לבחינת גלגלת דחבד דאריך. ועל כן נבחן מצב הזה לכופף ראשו למטה. אז מה זה מצב הבא? שחנפין משפיע למקומו הקבוע אחרי שהוא עלה לראש דעתיק, שבמקומו הקבוע מי נמצא? אבא ואמא. אז מצב א' מצב הקביעות, מצב ב' עלייה וכפיפת ראש למקומו הקבוע לתת אור חוכמה לאבא ואמא. מצב ג' הוא גם כן בעת הזיווג. מה זה בעת הזיווג? בעת עלייה. וצריך שרוצה לתת מבחינת היסוד לזעיר אנפין. וצריך שתזכור המדבר ליל בדף א' תפקופי א' דיבור המתחיל גדלה. שיש לזעיר אנפין מעלה על אבא ואמא. למה? משום שהוא מיוחס לנהי דקטר עצמו. דהיינו לנהי דאריך. שהוא שייך לשכלול. לא רק לקיום, לשכלול. המקבל, מבחינה שכנגדו, מנהי דאק. שנהי דאריך שהוא הנהי של בריח התיכון, מבחינה שכנגדו הוא כמו הנהי של בריח התיכון של עולם אדם קדמון, שהוא גלגלת. שמשם נמשך שורש, אז הרנתי בסוד דבר בנקודה, שהשפיע יסוד דאק לאבבים עדי נקודים. שאיך יצא
הזיווג פנים בפנים באבא ואמא דנקודים, שאגב גרם לשבירה ומשר גר דחוכמה, על ידי וו בנקודה. וו בנקודה, שליש תחתון דנצח, שזה וו, שליש תחתון דהות, שזה נקודה, הם עלו לביקוש, על ידי זה נמשך דלת ג' ממעלה למטה וגרם לשבירה. אפשר לחזור קצת, נקרא הערה דרך היסוד, מה שלמדנו בחלק ז'. מה שאין כן אבא ואמא, אין להם שורש בפרצוף כתר, זולת, באבא בלבד. למה? שבצמצום א' הם מתפשטים רק עד הטבור. לכן הם לא יכולים לעלות מן דנאי דקטר, כי הם לא נמצאים למטה מטבור. כמו פה בעולם הצילות, שאבא ואמא דה הצילות מתפשטים רק עד החזה, ויסוד מתפשטים רק עד הטבור, אז אין להם נגיעה בנאי דאריך. לפיכך, אין היסודות הגדלות לזירנפין יכול להשתלם מצד אבא ואמא. למה? כי הוא לא מגיע לבחינת הנהיד האריך, והשכלול הוא מצד הנהיד האריך. כמו שכל הרצונות, כמו שלמדנו בחלק י', שכל הרצונות נמצאים בחלק התחתון. ומהחלק התחתון עולים הרצונות, וכמובן צריך לסדר אותם, אבל משם הם עולים. לכן אומר לנו שהיסוד, לפיכך בעת שירנפין רוצה לתת יסוד לזירנפין, אז הוא עושה הזיווג בעדו. מתי אבל? כשהוא במקומו, בגלל דעתי, כי אז זה מצב השכלול, לא מצב הקביעות. דיין מבחינת כתר, ששם מקום אחרי תיקון הדיקנה העליונים. ואינו יורד למקום אבא ואמא, ששם מקום עדה לתיקון הדיקנה התחתונים. זה, הוא לא עושה כמו שעשה בכפיפת ראש, לצורך מדרגת חוכמה עד אבא ואמא. הכן נבחן מצב הזה, שראשו נתקנה, לא כפוף ולא זקוף. לא כפוף, לא, הוא לא בא לתת לאבא ואמא עכשיו, הוא רוצה לתת לזירנפין, מבחינת השכלול. ולא זקוף שהוא כבר עלה למעלה. כלומר שאינו זקוף הוא מסולק מן התחתונים. אלא הוא כן רוצה לתת לתחתונים, הוא כן רוצה לכפוף ראשו ולתת לתחתונים. אלא הוא מזדקק להשפיע עליהם, הוא רוצה להשפיע עליהם. אמנם לא בכפיפת ראש למטה, דיינו שירד לבחינת חגת שנעשה לחבת שלו, אלא עומד במקומו, במקום ראש דעתי, כשאתה נמצא שם, השאינו כפוף, אבל גם לא זקוף. שהרי מזדווג לצורך זירה. אז עוד צריך ללמוד את המצב הזה, ונמשיך ללמוד אותו בשיעור הבא, אבל נעשה סיכום על מה שכן למדנו בשיעור הזה. סיכום לשיעור מספר 55, שמספר לנו בשיעור הזה, 55 בחלק י' ד', כן? עמודים א' תפרש א', א' תפרש ב'. אותנו מעניין כרגע יסוד הזכר. איך הוא נעשה מאריך אנפין? מדוע הוא חשוב לנו? כי יסוד הזכר הזה צריך להשפיע מוחין דחוכמה על הנקבה. אז הוא אומר, בואו נדבר קצת על יסוד הזכר ויסוד הנקבה, נראה מי הם. ואחר כך הוא מדבר איתנו מה המקור שלו, מאיפה הוא מקבל את ההערה שלו. ואומר לנו, שיסוד הזכר הוא נקרא ארוך ובולט. ויסוד הנקבה, היא נקראת שהיא שקיעה, אבל בדיוק ביחס לבליטה. אומר לנו שזה נובע מאותו מסך, שזה כנגד אור ישר, ואור חוזר. ופה צריכים לראות מדוע כתוב על אישה שאישה חמת מלאה צועה ופיה מלא דם והכל רצין אחריה. מה זה המושג הזה? אלא אומר שזה תלוי איך הנקבה מתנהגת. יכולה להיות כמו לילית הרשע אשת זנונים יותר את מין הכבד,
שהיא עוזבת את צד הרוחני, הנפשי, והולכת רק למלא את תאוותה הגופנית. ואז היא נקראת אישה חמת מלאה צועה. צועה מזה לשון צא, צא ואל תבוא. מלשון הדברים המיותרים, זה נקרא יותרת מן הכבד. זה אותו רצון של אדם שהולך למקום שהוא רוצה רק את הדברים החיצוניים. אבל מי אישה אמיתית? זה מצד המסך. כי כל ההבדל בין הקדושה לטומאה זה עניין של מסך. אז לכן נקבה שנקרא שקיעה זה רק מצד אור חוזר המלביש. דהיינו אוביות שבמסך. שמייצרת רצון חדש. איך היא עושה את זה? דווקא על ידי התמסרות. דווקא על ידי זה שהיא אומרת, אני לא מוכנה לקבל את האור ישר מהזכר, שהוא נקרא ארוך. ארוך, הכוונה תמיד זה ארוך בחוכמה. שלמדנו שהיסוד לזכר הוא צר ועריך. מה זה צר? צר מחסדים. וארוך בחוכמה. הוא רוצה להשפיע על חוכמה. ויסוד הנקבה הוא רחב וקצר. מה זה רחב וקצר? שהיא באה ואומרת, אני רוצה לקבל את החוכמה, אבל יש לי גם את הכוח של קצר שאין לי חוכמה ולכן אני דוחה אותה. יש לי את הכוח של התחייה שלה. אבל זה מה שאמר לאברהם, כל אשר תאמר עליך שרה, שמה וכולה. שהיא אומרת, אני לא רוצה את החוכמה. אם החוכמה באה מעבודה זרה, אני לא רוצה אותה. אם החוכמה באה לדבר חיצוני, שהיא עבודה זרה, אסלק העמה הזו. אני לא רוצה כזאת... כזה צד של נקבה. אני רוצה צד שיש מי שמכה על האור העליון, ואז הזיווג נעשה רק על ידי כך שיסוד זכר ויסוד נקבה מתחברים על דעת עליון של הרצון ליחד מבחינה רוחנית. אם לא, אז זה דבר לא טוב, ודווקא האישה צריכה לדאוג לזה. האישה יכולה לדאוג להפוך, כי הזכר אין לו כזה שכל. דווקא לנקבה יש כזה יותר שכל. ההתמסרות שלה צריכה להיות לצד הרוחני. רק כדבר צדדי, רואים את זה הרבה פעמים, שהאישה מבקשת מבעלה להיות יותר רומנטי, שיהיה יותר רגש ביחד. למה? מה הרגש? מה קשור? אתה כל היום לא מדבר איתי, כל היום לא עושה כלום. זה לא רק משהו גופני. זה משהו שצריך להיות עם רגש. זה השלכה הרחוקה למה שכתוב פה, שהשקיעה, החושך, צד היסוד הנקבה, הוא בדיוק, כמו שכתב בחלק ט' בתשובה ט', הוא בדיוק נובע מאותו מסך, שאחד לקח את הצד הבולט, אחד לקח את הצד השוקע, והחיבור הוא רק חיבור של קדושה. חיבור מצד המסך, שהמסך אומר רק אם יש אור חוזר, המלביש אפשר לקבל את האור. אם לא, מקבלים רק בתשוקה, בעיגול, וזה גורם לשבירת הכלים. זה גורם לתסכול ולרקנות אחר כך. אז מי זה היסוד הזכר? כנגד יוסף, כנגד אור ישר. מי זה היסוד הנקבה? כנגד בנימין, כנגד אור חוזר. ולכן צריך את שניהם בבחינת מסך. אוקיי, זה כמו לימוד צדדי שהזכיר לנו מה זה יסוד זכר ויסוד הנקבה. עכשיו הוא בא ואומר, אוקיי, אז הבנו שהיסוד זכר הוא צריך שיהיה לו חוכמה, יהיה לו מה להשפיע על הנקבה. אז זה שהיסוד הזכר רוצה להשפיע על הנקבה, אז זה מצוין, אבל איך הוא מקבל את החוכמה הזאת? אז הוא אומר, כדי להבין איך הוא מקבל את החוכמה, בואו נחזור רגע אחורה בתהליך ונדבר מארי חנפין. כי ארי חנפין הוא מקור החוכמה, אבל הוא לא יכול לתת את החוכמה בלי שתהיה עליית מדרגה. כי לארי חנפין יש שלושה מצבים. מצב אחד, שהוא זקוף. מה זה זקוף? שהוא זוקף ראשו מעל התחתונים ואומר, לי יש, אתם לא מקבלים. הם נמצאים למטה ממוח הסתימה, זה מצב הקביעות של עולם הצילות, אין להם חוכמה. לא לאבא ואמא, לא ליסוד ולא לזירנפין ולא לנוקו. הוא יש לו למעלה בראש, זה נקרא מצב של זקוף. מצב הבית שלו, שיש עלייה אחת, שהוא עולה להעתיק, יש לו חוכמה, אבא ואמא עולים לראש דאריך, והוא כופף ראשו לתת לאבא ואמא. זה מצב הבית. אבל זה עוד לא מספק אותנו, למה? כי מי לא קיבל? זירנפין. אנחנו רוצים שהיסוד זירנפין יקבל אור, כדי לעשות זיווג עם היסוד הנקבה, לא להוליד נשמות.
וכדי שהיסוד הזירנפין יקבל, אז צריך את המצב השלישי של הירחנפין, שהוא יכול לתת ולהשפיע לזירנפין עצמו או חוכמה. בעולם הנקודים זה נעשה על ידי וו ונקודה. ולכן המצב הגימל הזה הוא מצב שבו מה שאנחנו צריכים זה לראות שמשהו מתעורר ממקום עמוק מאוד שהוא נקרא הנהי או החלק התחתון של בריח התיכון. בריח התיכון הוא הכלל, ומה שמפעיל את השכלול בחיים ואת היכולת להוליד דברים חדשים, שזה מדרגת חוכמה, זה דווקא היכולת של המדרגה התחתונה של הנהי להפעיל את עצמה. על המצב הג' הזה עוד לא למדנו מספיק, בשיעור הבא נלמד עליו עוד, כדי להבין איך היסוד הזה של הזכר מקבל את אור חוכמה, ואיך הבלית הזה שהוא מקבל את אור חוכמה, הוא מאפשר שאור חוכמה הזה ייתן, יעשה זיווג יחד עם היסוד הנקבה, כדי שהזיווג הזה יהיה יסוד אמיתי, ועיקר מה שמעניין אותנו זה התנועה של קבלת אור חוכמה ביסוד דזירנפין, כדי להשפיע על הנקבה, ואת המשך של הלימוד הזה נלמד בשיעור הבא. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות לשיעור מספר 55. נקודה ראשונה, בשיעור זה מבקשים לנו ללמוד את מקור החוכמה של היסוד דזירנפין, כדי שיוכל להזדווג עם היסוד דנוקווה להוליד נשמות. נקודה שנייה, יש להבין את ההבדל וההשלמה של היסוד דזכר ויסוד הנקבה הנקראים בלית ושקיע. נקודה הבאה, יסוד הזכר הנקרא צר ועריך הוא בולט בהערת החוכמה שבו, והיסוד הנקבה הוא קצר ושקוע כהשלמה ליסוד הזכר, שיש בו את הכוח לדחות את החוכמה. כהשלמה ליסוד הזכר שיש בה, לא בו. מה שיש בו ביסוד הנקבה, במקום בתקוף שיש בו יסוד הנקבה, שיש ביסוד הנקבה את הכוח לדחות את אור החוכמה של הזכר כדי לקבל אותו רק בצורה הראויה. נקודה הבאה, תפקיד הנקבה הוא לייצר רצון הנקרא אור חוזר המלביש, שרק דרכו ניתן לקבל את האור, והיא השקיעה הנכונה הנקראת האוביות שבמסך, ולא אוביות סתם. סוגריים, ראה חלק ת' תשובה ת'. כן. נקודה הבאה, הירחנפין, שהוא חוכמה דמה של עולם הצילות, צריך לספק את החוכמה, ולא יש ג' מצבים.
מצב א' נקרא זקוף. שוב במצב הקביעות וזוקף ראשו מהתחתונים, והם אינם מקבלים מאומה מאור החוכמה. מצב הבית אולי תפריד אותם. מצב הבית הוא מצב של כפיפות, כפיפת ראש, בו אבא ואמא עולה לראש דעריך, וראש דעריך עולה לראש דעתיק, ומשם כופף ראשו למקומה הקבוע, ונותן אור חוכמה לאבא ואמא. מצב הגימל, בו זעיר אנפין מקבל את החוכמה מערך אנפין, דרך הנאי דרך אנפין, ולא דרך אבא ואמא, והוא מצב השכלול שעליו נלמד בשיעור הבא. אז עד כאן היום, תודה רבה.